שלום לכם. בואו רגע, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. איפה הגענו? מה נאכל? מה נשתה? אני בבוקר אני קם, אני רגיל לקחת את הכוס חלב ולשים בפנים את הקרונפלקס של שמו הדקטילמה. איך שאני באתי, מילאתי את הכוס, באתי לאכול את זה, פתאום בטלוויזיה אומרים עצור, מצאו סלמונלה בקרונפלקס ומצאו איזה חיידק של לסלסת או לסלסלת של יונים. בקיצור, חריה של יונים בתוך הקרונפלקס. איפה הגענו? אז זרקתי 3 קופסאות, ברוח דיממה 3 קופסאות של תלמה, זרקתי אותם בחוץ. עוד לא, עכשיו בצהריים אמרתי נאכל משהו. 9 באב לא אוכלים בשר, אמרתי נוציא את הסלטים עם החביתה ונתפנן עליה. איך שאני בא, לוקח את התחינה, פותח אותה, בא לעשות לה סיבוב בדוך עם הפיתה, אני מסתכל, יוצא לי רפי גינת מבפנים, אומר לי סלמונלה. מה זה? תחלט, ישר תחטוף, מה זה? פחד אלוהים, סגרתי את זה. אחרי 3 דקות הבת שלי זושלין מתקשרת, אומרת לי אבא, נגעת בסלטים? אמרתי לה לא נחו בשר, עכשיו הוצאתי אותם, עוד לא הספקתי. אמרה לי אל תיגע, זרוק את הכל. אמרתי לה למה? אמרה כרגע הודיעו מהמפעל שלה, סמיר או לשמאל, לא יודע מי, שיש סלמונלה בסלטים. אמרתי לה לא יכולת להתקשר לפני חצי שעה, עד שאמא שלך נקבע את כל החומוס שנזרוקה בשירותים בשלשלת. אמרה לי תתקשר מהר למוקד של הלקוחות, יש שם, שלחו בוואטסאפ זה תלונה, שמישהו רוצה להתלונן. 1.5 שעה אני מתקשר, מי יענה לך? כולם שם מסכינים, בטח נקבעו מטבוחה או לחומוס, כולם סלסלים. למי אני אפנה? ואני רוצה לשאול אתכם, איפה הגענו? מה נאכל? פחד אלוהים, סלמונלה.